שלום, הייתי בסופר וראיתי שיצא מארז פסק זמן גלילית אגוזים. מלא שנים לא טעמתי את זה. והרבה זמן האמת שלא ראיתי את זה. אז יש לנו כאן שלוש חטיפי שוקולד חלב מעולה, במינוי ופל, מגונגל וקרם אגוזים. מי שרוצה לקרוא פה. יש לנו כאן עוד שניים, אותו דבר. טוב, אז בואו ניתם. ופל מגולגל וקרם אגוזים. הנה, יש לנו את הכדורי. אתם כדורסל, אני זוכרת את זה. טוב, ניתם. טעמתי. אז יש לנו כאן שוקולד חלב של פסק זמן, בפנים יש לנו את הגלילי ופל, ופה יש את הקרם אגוזים. ממש ממש טעים. הוופל קרנצ'י, זה לא פסק זמן עם ופל רגיל, זה ופל מגולגל, והקרם אגוזים למעלה, ממש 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 טעים. אני מאוד אוהבת פסק זמן, ומלא זמן לא טעמתי גם את זה. זה הכל, מקווה שנהניתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!